ערב טוב לכולם. אנחנו ממשיכים בסדרה של אורחות צדיקים. בשבוע שעבר הרחבנו בעניין האהבה, כל סוגי האהבות הקיימות בין אדם לאדם, בין אדם לבורא. והיום אנחנו מדברים על מה ההפך של האהבה, שנאה. שנאה זה כוח חזק מאוד אצל בני האדם, גם כן שאר בעלי חיים. יש ביניהם איבה. רק שיש הבדל בין שנאה של בני אדם לשנאה בין בעלי חיים אחרים. למשל, החתול שונא את העכבר, נכון? והכלב שונא את החתול. ויש כל מיני חיות שהן אויבות זו לזו. רק מה ההבדל בין שנאת בעלי חיים לשנאת בני אדם? ששנאת בעלי חיים, הם כבר נולדים עם זה בטבע שלהם. הם ככה מתוכנתים לצורך הבריאה. צריך שחתולים ירדפו אחרי עכברים, וצריך שכלבים ירדפו אחרי חתולים, ואלה יהרגו את אלה. זה הכל מערכת, זה שרשרת של כל הנבראים בבריאה. לכן הקדוש ברוך הוא ברא ככה את העולם בצורה כזאת, שהלוויתן נבלע דגים וכולי, והכריש. הכל מתוכנן לפי כל מעשה ותכנון הבריאה. אצל בני האדם, השנאה זה דבר מגונה, זה ליקוי. זאת אומרת שהאדם שונא מישהו, זה דבר שבא לו מכוח הבחירה ומכוח ההרגלים שהוא הרגיל על עצמו. שהוא גדל בצורה מסוימת, הוא לימדו אותו בצורה מסוימת. רגע, ויש גם, יש בזה גם עוד מרכיב, שזה הטבע המולד. יש ילדים כבר מגיל קטן עצבנים, זורקים, צורחים, קופצים על השולחן, שוברים דברים. ויש ילדים מאוד עדינים, ביישנים, ואף פעם הם לא כועסים, וכל דבר הם ככה מופנמים. זאת אומרת שרואים שגם אצל בני האדם, אדם נולד עם טבע של שנאה ועצבים וכעס, ויש כאלה שאין להם את הדבר הזה. אבל אנחנו נכף נראה, נרחיב קצת את הדיבור, קודם כל נבין מהם כל סוגי השנאה, וממה הם נובעים, ואיך אפשר לתקן אותם. והאם יש כזה דבר שנאה חיובית? או שצריך לאהוב כל אדם. כן. למשל, יש משפט מפורסם ביהדות, ואהבת לרעך כמוך. יש הרבה אנשים, כולל תתפלו, אבל אפילו דתיים, שמפרשים את הפסוק הזה לא נכון. מה זה ואהבת לרעך כמוך? הם אומרים, מצווה לאהוב כל יהודי. כל יהודי, לא משנה מי הוא, מה הוא, דתי, חרדי, חילוני, לא משנה מה, מצווה לאהוב אותו. למה? שנאמר ואהבת לרעך כמוך. התשובה לא נכון. אם אתם זוכרים, שבוע שעבר הרחבתי על זה את הדיבור. יש אנשים שמצווה לאהוב אותם, ויש אנשים שאסור לאהוב אותם. זאת אומרת, אם אתה אוהב אותם, אתה עובר עבירה, ואתה תענש על זה. ויש אנשים שאתה חייב לאהוב אותם, ואם אתה לא אוהב אותם, עכשיו אתה עובר עבירה ותענש על זה. זאת אומרת, יכול להיות שאדם פעם אחת שונא את ראובן ויקבל על זה שכר, ופעם אחת שונא את ראובן ויקבל על זה עונש. כשראובן היה רשע, כופר, עושה צחוק מהתורה, מזלזל ברבנים, אפיקורס, מצווה לשנוא אותו. יום אחד חזר בתשובה ונהיה צדיק, מצווה לאהוב אותו. כשהיה רשע אסור לאהוב אותו, מי שאוהב אותו סימן שהוא שונא את השם. כי מי שאוהב את האויבים של השם, הוא בעצמו אויב של השם. וזה מה שדוד המלך כתב לנו בתהילים. מי לנו גדול כדוד המלך, שכל הזמן שרתה עליו רוח הקודש. משנאיך השם אסנה. כן, ובמתקוטטיך אתקוטט. זאת אומרת, אלה שמתקוטטים איתך, אני אתקוטט איתם. זאת אומרת, השונאים שלך באופן מיידי הם שונאים שלי. כי לא יכול להיות שאני כל כך אוהב אותך השם, ואלה ששונאים אותך ומזלזלים בך, אני גם אותם אוהב. אי אפשר כזה דבר, כן? תודה. לכן, מה אני אומר? לא כל אדם מותר לאהוב אותו. ומה שכתוב רעך, ואהבת לרעך כמוך, רבותיי, שימו לב, הכוונה לרעך למצוות. אדם שלא פרק מעצמו עול מלכות שמיים, והוא מורד בהשם. מי שמורד בהשם, אין שום מצווה לאהוב אותו. למשל, יש מצבים בחיים שיותר מצווה לאהוב גוי מאשר לאהוב יהודי. איך זה יכול להיות? הרי הוא לא אחיך. מילא, זה יהודי, זה אחיך. כולם פחות או יותר יצאו מאותה משפחה, כן?
אם יהודי רשע אפיקורס שונא השם, מצווה לשנוא אותו. ואם הגוי גוי צדיק, שומר שבע מצוות בני נוח, אוהב את עם ישראל, אוהב את השם, מצווה לאהוב אותו. רבי חיים ויטל, שממנו אנחנו יודעים את כל קבלת הארי, הארי הקדוש, כל מה שהוא לימד קבלה, כל דרך תלמידו רבי חיים ויטל, הוא אמר שהסיבה שהוא בא לעולם, זה בשביל ללמד את רבי חיים ויטל את כל הקבלה. ורבי חיים ויטל נתן לנו את כל קבלת הארי, והוא אומר בעצמו, אין מי יכול להשתוות אליו בכלל, כן? והוא אומר בעצמו שיש מצווה לאהוב את הגויים. כמובן שמדובר בגויים שהם לא עובדי עבודה זרה. גויים שמאמינים באל אחד, לא מאמינים ביושקלה, ובכל מיני נספחים למיניהם, והבן וזה וכולי, ג'י סי פני וכל אלו. כן? צריכים, אז בן אדם שהוא באמת מאמין בהשם, גוי, ואין לו, הוא לא אנטישמי, לא שונא ישראל, לא מזיק לישראל. אדרבה, הנה כתוב במגילה, וגם חרבונה זכור לטוב. כתבו אותו במגילה. למה? הוא דיבר בעד היהודים. חוץ מערבים, יש גויים כאלה? זה שק נוצרים למעשה, בערבים, אין לך משהו. נכון, קרוב הנוצרים הם עובדי עבודה זרה, אבל אצל הנוצרים זה בעיה. למה? כי זה לא 100% עבודה זרה, זה שיתוף. זאת אומרת, יש מדרגות בעבודה זרה. יש שעכשיו בן אדם גוי בא ואומר, אני מאמין בבודה, זה האל שלי. אין לו אלוקים, אין לו כלום, רק בודה. זה עובד עבודה זרה לכל הדעות. יש נוצרים שהם מאמינים בהשם, זה לא שאומרים אין השם. מאמינים באותו בורא עולם, שהערבים מאמינים והיהודים וכולם, כן? אלא מה אומרים? שיש לו בן. שיש לו מישהו והוא יתעבר בו ודרכו מנהל את העולם. זאת אומרת, עשו לו שותף. גם זה עבודה זרה. רמב״ם כותב מפורש בכמה מקומות שנצרות, זה עבודה זרה. אבל יש כאלה שאומרים ששיתוף זה לא כל כך חמור אצל גויים כמו שזה אצל יהודי. למשל, יהודי שמאמין שלהשם יש בן, או שיש יותר מאל אחד, אז זה עבירה חמורה הרבה יותר מאוד מאשר מגוי שמאמין בזה. מה שלא יהיה, הרמב״ם פסק שהגויים הם עובדי עבודה זרה, זה ראיתי השבוע, זה כתוב בכמה מקומות. זאת אומרת, אין לנו מבחינתנו, הנוצרים הם עובדי עבודה זרה. רק מה? יש דבר אחד קטן שצריך להעיר. הנוצרים של היום, הם לא יודעים שום דבר מימינם ומשמאלם. מה שמאכילים אותם מגיל קטן בכנסייה, זה מה שהם מאמינים. להפך, הם חפשים את השם ולימדו אותם שהדרך להשם זה דרך יושקה. נכון? אז קשה קצת לדון אותם לחומרה, כי הם... זה מה שהכילו אותם. אצל גויים, לא יודע אם יש בכלל את המושג הזה, תינוק שנשבע, אבל אם יש, זה ודאי הם. זה מה שהכילו אותם. הרמב״ם בעצמו כותב שבהתחלה הנוצרים הראשונים, העובדי כוכבים הראשונים, הם האמינו שהשם נתן לכוכבים כוח לנהל את העולם, המזלות, ולכן כיבדו את המזלות, אבל ידעו שהקדוש ברוך הוא קיים. אחרי כמה דורות, הצאצאים שלהם כבר שכחו את השם. זאת אומרת, אלה שכבר נולדו אחרי כמה דורות, הם אנוסים. מה הם ידעו? זה מה שלימדו אותם. זה לא כמו אלה שבחרו לעזוב את השם ולתלות את התפילות שלהם וכולי בכוכבים. טוב, נתקדם. כתוב בתורה, לא תשנא את אחיך בלבבך. כמובן שפה מדובר... פורסט. לא תשנא את אחיך בלבבך. אם מתרגמים את התורה, literally, הכוונה מילולית, אז מה זה אחיך? אח שלך הביולוגי, יש לך אח, אסור לך לשנוא אותו בלבבך, אבל כמובן שזה לא הכוונה פה, אלא כל מי ששייך לעם שלך הוא בגדר אחיך, כי יש כמה פעמים בתורה שרואים שהתורה השתמשה במילה אחיך, ומדובר על יזהר, שהלכת ברחוב וראית חמור, או כל מיני דברים כאלה, הרבה פעמים התורה משתמשת במילה אחיך, ריחה וכו', עמיתך, תכף נראה מה ההבדל, מה ההבדל בזה, תשמעו טוב. קודם כל, הוזהרנו להסיר מנפשנו את מידת השנאה. שנאה היא אסורה, זה איליגל, זה לא ליגלי. והיא מידה הגורמת אבונות הרבה. שנאה מביאה לאבונות אחרים, זה לא רק שזה נגמר בשנאה, זה מתפתח לעוד עבירות, למשל לשון הרע.
מיד איך שאתה שונא מישהו, מיד אתה מתחיל לדבר נגדו. ראית מה הוא עשה, איך הוא עושה וזה, ואיך הוא ככה, ואיך קידמו אותו, הוא לא מגיע לו, צריכים לפטר אותו וכו'. מתחיל להמציא עליו עלילות, שזה כבר מוציא שם רע. זה איסור יותר חמור מלשון הרע. לשון הרע זה אם הוא אומר עליו את האמת, וגם זה אסור לומר. ותמיד דורש רעה עליו ושמח לעדו. קודם כל הוא מאחל לו רע כל הזמן. מתי כבר ימות, מתי כבר יסתלק מפה, מתי. ושקרה לו משהו רע, הוא עושה מסיבה. איזה מאושר הוא, הוא שמע שקרה לו משהו, והוא בבית חולים, או לא יודע מה. ומחמת השנאה, יגנה את מעשיו הטובים. למשל, הוא רב עם איזה דתי. עכשיו, הדתי הזה, נגיד שעשה לו עוול, נגיד. נגיד שלא כיבד אותו מספיק, נגיד שהוא שאל ממנו איזה כלי ולא החזיר בזמן. נגיד. אז עכשיו, הוא מרוב שהוא נכנס אליו שנאה, נכנס לו שנאה אליו, הוא כבר מעוות גם את כל הדברים הטובים שהדתי הזה עושה. מה, אתה באמת לא מאמין שהוא שומר שבת? אם תראה, תלך אליו הביתה, אתה תראה שגם שבת הוא לא שומר. ואני ראיתי אותו בחנות, קונה בשר, וזה לא היה חלק, זה היה רבנות, מספר עליו כל מיני סיפורים. כל מה שהוא רק יכול להכפיש את שמו, הוא מכפיש את שמו. אפילו שהוא יודע שהוא משקר. ממציא עליו עלילות. יש לו ככה ואין לו ככה והוא עשה ככה, כל עלילות. למה כל זה? כי לא, הוא לא מסוגל לראות שאנשים אחרים אוהבים את השונא שלו. איך הוא יפריד בין השונא שלו לשאר החברים? על ידי שגם הוא יפסול את המעשים הטובים שלו. מה, הוא תורם כסף לבית הכנסת, עזוב אותך, כל אינטרס, זה ככה, זה פה, זה, כל מיני סיפורים. אז זאת אומרת, הוא יעשה הכל כדי להסניא אותו בעיני אחרים. יש כמה מיני שנאה. בואו נדבר על כל סוגי השנאה שיש. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. בואו נראה כמה סוגי שנאה יש. יש שונא את חברו עבור שהזיק לו בממונו. עשה לך נזק כלכלי. נתת לו מכונית, עשה לך תאונה והוא לא משלם עכשיו. פגע לך בממון, גרם לך הפסד, הרס לך את החליפה, שפך עליך משהו, איבד לך לא יודע איזה משהו, כן. או שעיקהו, נתן לך מכות. אז נכנס ביניכם שנאה, עיקה אותך. או בייש אותך. קרא לך בשמות ליד אנשים, סיפר עליך איזה סוד, בייש אותך. או שהוציא לו שם רע, המציא עליך עלילה. שומעים? המציא עליך עלילה. אז התורה אומרת, במצב כזה, אסור לסנוע אותו. למרות כל מה שעשה לך, שומעים? מה מדובר פה? שימו למה מדובר פה. למרות כל זה, אסור לסנוע אותו. אלא מה? ישתוק, שנאמר, התורה אומרת באבשלום, אבשלום שנא את אמנון. אם אתם מכירים את הסיפור של אמנון ותמר, אז הוא שנא אותו. שומעים? אז כתוב עליו בפסוק בשמואל ב' י"ג, שומעים? פרק י"ג, פסוק כ"ב, ככה כתוב. ולא דיבר אבשלום עם אמנון למרע ועד טוב. הוא לא דיבר נגדו? ולא דיבר בעדו, ולא דיבר איתו כלום, כי שנא אבשלום את אמנון. לא החליף איתו מילה יותר, גמרנו. איך אומרים? החרים אותו. אתם מכירים את זה בבתי ספר, שכל החבר'ה עושים חרם על מישהו, הוא מדבר, לא עונים לו, וזה, הוא בא, מסובבים לו את הפרצוף. טוב. אני נזכרתי עכשיו שהייתי ילד, בבית ספר א' ד' גורדון, בא איזה בחור אחד חדש לבית הספר. היינו אולי כיתה ו', אולי כיתה ה', אולי משהו כזה. בא בחור אחד, קראו לו שלומי דיק. זה היה השם שלו, ג'ינג'י כזה, עם נמשים. הוא הופיע לבית ספר, בחור הזה כזה, הוא היה ילד. ואני התחלתי לדבר איתו, והתברר שהוא יתום מאב. אין לו אבא, אבא שלו נפטר.
אז כבר ריחמתי עליו, יום אחד הוא הצבן את החבר'ה, החליטו כולם פה אחד לעשות עליו חרם. עשו עליו חרם. אז כל מי שהוא מדבר, הוא רוצה לשחק, אף אחד לא מדבר איתו, לא משחקים איתו, ככה זה יום יומיים. אז אני ריחמתי עליו, כי ידעתי שאין לו אבא. הוא גם חדש, וגם היה גר חצי בלוק מהבית שלי. גם הייתי נתקל לו בו ברחוב. אז אני שברתי את החרם, התחלתי לדבר איתו. מה עשו? החרימו אותי, והוא הלך איתם נגדי. שואלים? פתאום אני רואה, עכשיו הוא גם לא מדבר איתי. הבנתם את העולם הזה? זה היה צריך להדליק אצלי כבר אור אדום, מה זה אנשי כזב, אבל איך אומרים? היינו ילדים, מה ידענו? אבל אני רק מראה לכם איך העולם ברגע מצבך יכול להתהפך מקצה לקצה, כן? טוב, יש שנאה, כמו שאמרנו, שהיא בלב. האם הכוונה של התורה לא תשנא את אחיך בלבבך וכל שכן בגלוי? או שהכוונה דווקא בלבבך אסור לשנוא אותו, אבל בגלוי מותר? מה אתם אומרים? עוד פעם, יש שני סוגים של שנאה. אחד שאתה שונא מישהו בלב, אבל אתה לא מראה לו את זה. אתה מחייך לו, שלום, מה שלומך, אבל בלב אתה לא סובל אותו. זה נקרא לא תשנא את אחיך בלבבך. מה שהתורה אומרת, אל תשנא את החבר שלך בלב, הכוונה, וגם כלפי חוץ, כל שכן. אם בלב אסור, אז ודאי שגם כלפי חוץ אסור. או שהפוך, התורה אומרת, בלב אסור, אבל בגלוי מותר. מה אתם אומרים? יש שני צדדים לכאן ולכאן, למשל. צד אחד הוא הגיוני והצד השני הוא גם הגיוני. מה ההיגיון? אני אגיד לכם מה ההיגיון. אם תגיד שאתה שונא את אחיך כלפי חוץ, תוכל להגיד, אני לא צבוע. שונא אותו בלב, שונא אותו בגלוי. הצד השני יגיד, מי אמר שמותר לשנוא אנשים בגלוי? זה גורם למחלוקות, לפירוד, ללשון הרע, למריבות. ככה הוא לא ידע שאתה שונא אותו ונגמר. בשביל מה לריב? תעמיד פנים, תחייך לו, וזהו, מה, עדיף לריב? עם כל בן אדם שאתה לא אוהב, אתה תראה לו את זה בפנים? אז מה עדיף? מצד אחד, זה לא נקרא להיות מזויף, כי אני רוצה למנוע מלחמות, אני רוצה להרבות שלום. זה שאני לא סובל אותו, אם אני אראה לו, אז הוא ישנה אותי, הוא יתחיל לדבר נגדי, ואני אענה לו, והוא יגיד, ואחרי זה השלישי יתערב, ויהיה הרבה שנאה. אז ככה אני לא מגלה לאף אחד שאני שונא אותו. מצד שני, יבוא השני ויגיד, אין כזה דבר, אני לא יכול להיות מזויף, אם אני שונא אותו בלב, שונא אותו גם בגלוי. האם זה האמת? מה אתם אומרים? האמת שניהם לא נכון. אסור לשנוא בן אדם בלב ואסור לשנוא אותו בגלוי. רק מה? שימו לב מה כתוב פה, אני עכשיו אקרא לכם ותבינו. מצווה עליו להודיו ולומר לו, אסור לשנוא אותו בלב ולשתוק שנים. כל יום אתה עובר על לוי מהתורה. כל פעם שאתה רואה אותו, הלב שלך נעקר מרוב כעס. אסור לך לשמור את המצב הזה ככה. אלא אתה צריך לדבר איתו בשקט, לקרוא לו בצד, תדע לך, פגעת בי באותו יום, אמרת להוא עליי ככה, זה לא נכון, איך אמרת כזה דבר. אתה מלבן את כל הפרטים. אתה מדבר איתו עד שאתה משלים איתו. למשל, כתוב בתורה בויקרא, הוכח תוכיח את עמיתך. נכון? כתוב שאם אתה רואה שהחבר שלך עושה מעשה שהוא לא בסדר, אתה צריך להוכיח אותו על זה. בשקט, בלוויש אותו, בצד, אתה צריך לתת לו הרבה מחמאות, ואז אתה אומר לו מה שהוא עשה לא בסדר. אם חזר וביקש למחול לו, צריך למחול לו. באת לחבר שלך, תדע לך שהיינו אתמול אצל איציק, פגעת בי, אמרת עליי את הזה, ואני לא רציתי שאף אחד ידע, וזה... אז יש כל מיני דרכים להגיב. לפעמים הוא יגיד, אוי, אני מצטער, לא ידעתי, בלי כוונה, תסלח לי, לא התכוונתי. אז מיד אתה צריך למחול לו, אתה רואה שזה בטעות, כן? אבל יש כאלה, לא, מגיע לך, שידעו בדיוק מי אתה, מה? אז אתה לא מבקש מחילה, לא, גם מחר אני אעשה לך אותו דבר. מה עושים עם אס פנים כזה? אחד כזה, מעכשיו מותר לשנוא אותו, או שעדיין אסור לשנוא אותו? עכשיו לא לגיהנם.
בואו נראה. אם חזר הוא ביקש למחול לו, צריך למחול לו. אם הוא ביקש למחול, ולא היה המוחל אכזרי, אל תגיד לו, לא, תן לי להירגע, לא מוחל, תבוא אליי עוד שנה, תמחל כמה שיותר מהר. שנאמר, והתפלל אברהם אל האלוקים, על הרשעים הוא התפלל. כן? אולי יש צדיקים פה, השם אמר, אני אציל את כל העיר. ואברהם המשיך והשתדל. ואף אם לא יבקש ממנו למחול לו, לא ישנאהו. גם אם הוא כזה אגואיסט, ואין לו, הוא לא מתבייש, הוא לא מבקש מחילה, לא כלום, גם כן אל תשנא אותו. אלא יתנהג עמו באהבה. למה? ולבסוף יבוא לידי כך שיתקן לו מה שיבט. הוא יראה ככה, ויגיד, תראה איזה גבר זה. למרות שאמרתי לו ככה וזה, המשיך להתנהג אל היפה, ולא דיבר נגדי ולא זה. יש איזו נקודה שהוא יתבייש. וגם אם לא, לא הפסדת. למה לא הפסדת? לא, אסור להחזיק בפנים. צריך להגיד לו. אם עזר, טוב. לא עזר, גם טוב. אסור לשנוא אותו. אסור להחזיק את השנאה בלב. אז השאלה היא כזאת. אם אחרי כל זה הוא עדיין לא ביקש מחילה, ועברו שנים והוא ממשיך בדרכו, למה לא הפסדת? יוצא שכן הפסדת. באת, הוכחת אותו, לא שנאת אותו חזרה, לא דיברת נגדו, לא כלום, ובסוף הוא ממשיך לרמוס אותך. אז מה יש בזה? מה, יש מצווה מהתורה להיות מטומטם, שאנשים ירדרכו עליך? שיהרסו לך את החיים, שימציאו עליך סיפורים ועלילות? מה? אז כמובן שהאדם יש לו זכות לפרסם מהי האמת. אם הוא במדרגה גבוהה, הוא שותק. שומעים חרפתם ואינם משיבים. זו מדרגה גבוהה מאוד. מה זה שומעים חרפתם ואינם משיבים? שיש לו מה להשיב, הוא שותק. לא שאין לו. אם אין לו, אז בטח שהוא ישתוק. מה? תפסו אותו על חם. לא מגיע לו שום פרס הזה שהוא שותק. אלא על מי מדובר שומעים חרפתם ואינם משיבים? אומרים לו, אתה היית שם אתמול, ראיתי אותך, אל תשקר, ויש לו אליבי. ראיתי אותך בבר, מה אתה עושה את עצמך צדיק? אתמול הייתי שם, ראיתי אותך. וזה לא היה הוא. הוא בכלל היה במקום אחר, ויש לו הוכחה, הוא יכול לחשוב לשנייה, לטלפן לישיבה. איפה הייתי אתמול בין 8-10? למדת אצלנו פה בישיבה. הוא היה מישהו דומה לו, מאשים אותו, מעליל עליו. והוא שותק. זה משהו אחר. עכשיו השאלה היא כזאת, אתם יודעים, ההלכות האלה הן מאוד מסובכות, כי לפעמים צריך לדעת מתי אסור לשתוק. למשל, אם עכשיו ירציעו לך שם, יערסו לילדים שלך את השידוכים, מותר לשתוק? מילא על עצמך, לא אכפת לך, אנשים יבזו אותך, ירקו עליך ברחוב, אתה יודע שאתה חף מפשע, אתה אומר, כפרת אבונות יותר טוב, הכי טובה שיש, לפחות במקום להיות בגיהנום, אני אקבל פה. אבל האם יש לו רשות לשתוק, שהורסים לאשתו ולילדים גם כן את החיים? אתה יכול להיות צדיק בדם של אנשים אחרים? הרי אם אתה שותק, הם מפרשים את זה כאילו אתה מודה. אז מי ישלב את המחיר? הילדים שלך. מובן מה אני אומר או לא? צריך לדעת. אומר ככה, יש שנאה שהיא רעה ממנה והיא שנאת חינם, ועל זה נחרב בית המקדש השני. מה זה שנאת חינם? baseless hatred. איך יש כזה דבר baseless hatred? מה זה שנאת חינם? אני לא ראיתי בחיים שלי בן אדם שונא מישהו סתם. תמיד הוא ייתן סיבה. בא לשימון, תגיד, למה אתה שונא את ראובן? לא סובל איך שהוא מתלבש. סיבה מטומטמת, אבל סיבה. נכון? אז זה סיבה. לא אוהב איך שהוא מתלבש. לא אוהב את הקול שלו. לא אוהב את המפתע שלו, לא אוהב את העדה שלו. זה בחינם. אבל אתה לא שונא אותו, אתה פשוט לא... לא חינם, אתה... אם זה כאלה סיבות, זה לא שנאה, זה פשוט אתה לא מתחבר. אתה לא שונא אותו, אתה שונא... שנאה זה אם הוא עשה... שיש הבדל לא מתחבר, ואתה בפינה שלך והוא בפינה שלו, לבין שאתה פועל נגדו. מה, תשנא אותו על הליבוש שלו? או, אז אתה רואה שכן יש את הדברים האלה. אין, אבל זה חינם, זה בחינם. אז השאלה מה... ממתי זה נחשב שנאת חינם? When it's not a valid reason. קרה לך פעם ששנית מישהו סתם?
הכל אצלו בסדר, לבוש בסדר, מבטא בסדר, פרצוף שלו בסדר. סתם הסתכלת עליו והרגשת אליו שנאה. אנרג'י, דמיונות, עזוב אותנו מזה. אני מדבר עכשיו סתם, נכנס לך שנאה למישהו סתם. לא עשה לך שום דבר, לא עשה לאף אחד שום דבר. סתם, אתה רואה איזה מישהו יושב בתחנת אוטובוס, באת לשם, מסתכל עליו ונכנס לך אליו שנאה. קרה לך כזה דבר? אם כן, לך לאברבנל מיד להיבדק. צריך שיבדקו אותך דחוף. אתה לא יודע, אתם אמריקאים, אתם לא יודעים מה זה אברבנל. אברבנל הוא היה אחד מהכי גדולים. קראו לבית חולים לחולי נפש על שמו. הוא היה רופא. אתם שומעים? זה למה. בקיצור, רבותיי, תשמעו טוב. מה זה שנאת חינם? שאתה שונא בן אדם על כלום, אבל אין כזה דבר שאתה שונא על כלום. כל מי שישאלו אותו, הוא ייתן תשובה. חבר אותו למכונת אמת. תגיד, למה אתה שונא אותו? לא אוהב את הצבע האור שלו. המכונה תראה שאתה צודק. אלא, מה זה שנאת חינם? דברים שהתורה הזהירה שאסור לשנוא בן אדם עליהם, ואתה בכל זאת עושה, זה שנאת חינם. למשל, האם מותר לשנוא בן אדם בגלל שהוא נולד במדינה מסוימת? מה הוא השם? ככה השם החליט. השם החליט שהוא ייוולד במדינה הזאת. מותר לשנוא אותו בגלל שהוא נולד שם? ודאי שלא. מותר לשנוא אותו בגלל צבע האור שלו? אז זאת אומרת, ברגע שאתה שונא את זה, אתה בעצם נגד השם. כמו שאמר אותו מכוער לבן של רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר, אם אתה חושב שאני מכוער, לך לאומן שעשאני. לך לזה שעשה אותי ככה. זאת אומרת, הבעיה שלך היא לא איתי, היא עם השם. נכון? דרך אגב, גם על ארץ ישראל, צריך מאוד להיזהר לא לדבר לשון הרע, הרבה זמן, הרבה פעמים אנחנו לא שמים לב. אתה חוזר מהארץ, אנשים שואלים אותך איך היה בארץ, וואו, איזה חום, איזה לחות, איזה זה, איזה קשה, איזה עצבים, אנשים לחוצים, צריכים להיזהר מזה. הנה, הפרשה האחרונה הייתה, המרגלים דיברו לשון הרע על הארץ. יש הבדל בין לשון הרע על המדינה, יש הבדל בין לשון הרע על האנשים, ויש הבדל בין לשון הרע על הארץ. המרגלים שדיברו לשון הרע על הארץ, דיברו לשון הרע על הארץ, או דיברו לשון הרע על האנשים שגרים בארץ? על הארץ עצמה. על שתיהם, על שתיהם, על הכל. על הכל. הם אמרו שיש גויים גדולים, מפחידים. הם אמרו שיש שם ענקים. ארץ אוכלת יושביה, הכוונה, הם התכוונו שאנשים, כל יום יש לוויות. כל מה שהם בעצם דיברו זה נגד הגויים שגרים שם. הם לא אמרו שהאדמה של ארץ ישראל היא לא טובה, עובדה שהם הביאו פירות גדולים משם. זה מראה שזה ארץ זבת חלב ודבש. הם לא אמרו חם שם, קר שם, יותר מדי גשם, אין מספיק גשם. הם לא דיברו על הארץ. על מי הם דיברו? רגע, על מי הם דיברו? לשון הרע זה רק שאתה אומר את האמת, אם לא זה נקרא מוציא שם רע. הם בעצם אמרו לשון הרע על הגויים, אז מה השם כל כך כועס? גויים האלה כולם היו עובדי עבודה זרה, שבעה עמים, כולם עובדי אלילים, מותר לדבר לשון הרע על גויים. אז מה השם כועס על המרגלים? מה הם עשו? הם סיפרו מה שהגויים עושים. הם דיברו שם על ה... אלא מה? ברגע שהלשון הרע שלך מונע מאינטרסים אישיים, עכשיו אתה מתחיל להגיד כל מיני דברים כדי להפחית את האנשים שלא ירצו להיכנס לארץ. והשם משתוקק לתת לנו את ארץ זבת חלב ודבש, ואתה מחבל לקדוש ברוך הוא בכוונה בתוכנית, למרות שאתה יודע שהוא כל כך רוצה את זה, אין רשע יותר גדול ממך. אני רוצה שיכנסו לארץ ואתה מונע את זה? שומעים או לא? זה כמו היום בימינו, הקדוש ברוך הוא אמר אסור להיות גיי. אסור משקף זכר, אסור כל הדברים האלה. ועומדים לך כל מיני ליצנים שקוראים לעצמם רבנים, ואומרים, זה התפתחות חיובית לאנושות. שומעים? כמו החולה הזה שחיתן שני גברים, הרפורמי הזה, ששולחים את זה היום בהודעות, אוי לבושה ואוי לכלימה. שם על עצמו תלית, שם על עצמו תלית וכיפה, ועושה להם ברכת כהנים לשני הגאים. אוי לבושה ואוי לכלימה. אני מתפלא, אני כל הזמן מתפלא בתוכי, אני אומר, ריבונו של עולם, אתה ענק. איך יש לך סבלנות לכאלה אנשים
לכל כך הרבה סוטים, לכל כך הרבה רשעים, לכל כך הרבה שונאי דת, לכל כך הרבה כפויי טובה שיש בתוכנו. איך יש לך סבלנות? איך? מאיפה באה הסבלנות הזאת? זה מדהים. זה פשוט לא יאומן כי סופר. באים לך 200 אלף סוטים ערומים, רוקדים ברחובות, מטמאים את כל הארץ, והקדוש ברוך הוא שותק. ולא יאומן כי סופר. פשוט לא יאומן כי סופר. רק מה? ההיסטוריה מלמדת שגם בין לבין, בין טרגדיה לטרגדיה, גם אז הקדוש ברוך הוא שתק. זה לא היה כל שבוע שואה, כן? בית מקדש אחד, בית מקדש שני, היה מאות שנים ביניהם. בית מקדש ראשון, אחר כך היה נחרב, 70 שנה, רק אחרי 420 שנה, כמעט 500 שנה לקח עד שנחרב השני. 500 שנה זה הרבה סבלנות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הבליג המון עד שהנחית המכה. וגם מאה שהתחילה תנועת ההשכלה לפני 220 שנה על ידי מנדלסון, ועד ששילמנו על זה מחיר כבד מאוד בשואה, 150 שנה של נישואי תערובת, של בגידה בהשם, של התבוללות, של עזיבת הדת, ששינו בסידורים, לא רוצים ירושלים, רוצים ברלין. כל הדברים הנוראים שעשינו, עד שנפלה עלינו כזאת טרגדיה נוראית, 150 שנה, זה לא היה בן לילה. תהליך של 7 דורות זה היה. כמה זמן אנחנו בארץ? 2, מקסימום 3 דורות. זאת אומרת, רואים שאצל הקדוש ברוך הוא המהלכים הם במאות שנים או בעשרות שנים. זה לא כמו אדם, יצבנו אותו אחרי 5 דקות, הוא כבר רוצה להגיב. אין לו סבלנות לחכות למחר. הרגע הוא רוצה תגובה, כן? זה לא עובד ככה אצל השם. השם הוא מאוד שקול. כרוח, שולט בעצבים, במתח, בלחץ, ברגשות. כמובן, השם הוא מושלם, כן? הוא גם מחליט באיזה עיתוי יבוא העונש. אני רק מתפלא, הרי רואים לאורך התנ"ך שאפילו השם היה פעמים שהוא איבד את הסבלנות שלו אלינו. הנה, רואים עכשיו עם המרגלים ורואים עם מי מריבה, קורח ועדתו ובשבוע הבא. דברים נוראים קרו. עם בנות מואב, 24,000 הרוגים. אני מתפלא, אולי השם, אולי אני חושב שהתשובה לכך היא מה שאמר חכם בן ציון אבא שאול זצ"ל, שהוא אמר באחד הדרשות שלו, מהחילונים הקדוש ברוך הוא כבר מזמן הפסיק לצפות. אין על מה לצפות. איך שהם גידלו אותם ולא למדו תורה, לא יודעים כלום. אז כבר כל מה שהם יעשו, השם כבר מבין מאיפה זה בא, כי זה התחלה, זה כבר לפני הרבה שנים, זה לא התחיל מהיום. זה תהליך. על מי שהשם באמת זוהם זה על החרדים. אלה שכן למדו בישיבות, אלה שכן יודעים את האמת. והם ממשיכים עם הגזענות, ועם השנאת חינם, ועם גנבות, ועם כל מיני דברים שאסור לעשות. עלינו השם זוהם. מה השאלה בכלל? גם אבא שיש לו שני ילדים, אחד גאון, אחד פלגמט. ממי הוא מצפה? מהפלגמט? לא, הוא מצפה מהגאון. אז מה שהפלגמט עושה, האבא מעלים עין. עזבו אותו, מה, הוא לא מבין מסכן. אבל אם הגאון מכיס אותו, זה כבר תגובה אחרת לחלוטין. ייתכן שכל זה אשמתנו. אי אפשר להתנער מהאשמה. אז תשמעו טוב. מכיוון שאתה שונא מישהו, אתה תמיד תגנה אותו. תסניא אותו בעיני אחרים. ויש שנאה יותר גרועה שהיא שנאת חינם, והיא החריבה את בית שני, כמו שהגמרא במסכת יומא עמוד ט' אומרת, זו שנאה מחמת קנאה. אתה מקנא בו, הוא יותר טוב ממך, הוא יותר עשיר ממך, הוא יותר חכם ממך, הוא יותר מצליח ממך, הוא נשוי ואתה רווק, הוא יפה ואתה מכוער, כל מיני דברים כאלו. הוא אהוב ואתה לא. הוא בעל תפקיד ואתה לא, הוא נבחר ואתה נשארת בחוץ. זה נקרא שנאת חינם. ואני מוסיף על זה, יש עוד סוגי שנאת חינם, למשל גזענות. שונא מישהו בגלל שהוא בא מארץ מסוימת. איך אפשר? מה זה? כולם בנים של השם, מה? השם החליט שחלק מהבנים שלו יוולדו פה וחלק יוולדו שם. אם אלה שונאים את אלה, איזה מין יראת שמיים יש להם? איך אפשר שאח אחד ישנא את השני בגלל שהוא נולד בעיר אחרת? הרי אין טמטום יותר גדול מזה. או שהמפתח שלו שונה, או האוכל שלו שונה, או הוא חושב קצת אחרת. דברים שאי אפשר להבין אותם.
שנאה כזאת של חוסר כבוד וזלזול בזולת, לא פלא שהביאה עלינו חורבן של בית שני, ועד היום לא נבנה מחדש. 2000 שנה עוד לא נבנה. בית ראשון שנחרב על גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, נבנה מיד תוך 70 שנה. זה כלום, מה זה 70 שנה? 2 דורות ונבנה. בית שני, 2000 שנה עוד לא נבנה. כמעט 2000 שנה. אז זו שנאה חמורה מאוד, זה נקרא שנאת חינם. יש עוד דרך לשנוא בן אדם, בגלל שהוא לא נותן לך מספיק כבוד. הוא לא מחזיק ממך. למשל, הוא הזמין כמה אנשים למסיבה שידברו, ולך הוא לא קרא. מאותו רגע אתה שונא אותו. למה אתה שונא אותו? כי הוא לא נותן לך מספיק כבוד, כמו שאתה חושב שמגיע לך. ויש עוד דרך, הוא לא מלווה לך כשאתה צריך. לא סומך עליך, אז אתה שונא אותו. ויש עוד דרך, הוא לא עוזר לך כשאתה צריך. הוא יודע שאתה במשבר, בקשיים, אין לך כסף, והוא עשיר גדול והוא לא יעזור. זה הורג אותך. זה יכול להיות אחיך. זה יכול להיות דוד שלך, יכול להיות חבר טוב. תראה, הוא רואה כמה אני סובל, הוא מיליונר, ולא אכפת לו, לא יעזור, לא יקנה, לא יעשה שום דבר, לא יציע עזרה, לא ייתן הלוואה, לא שום דבר. זה לא שנאת חינם, זה שנאה עבור סיבה מוצדקת. ואף על פי כן אסור. אפילו זה אסור. יקבל באהבה כי הכל מאת השם. הכל הקדוש ברוך הוא גוזר, מה שמגיע לך תקבל איתו או בלעדיו. אם השם רצה שיהיה לך עוד כסף, היה שולח לך ממישהו אחר, לא חייב להיות ממנו. עצם זה שניסית אצלו ולא הלך, וזה לא בא ממקום אחר, סימן שהשם לא רוצה. אם השם היה רוצה, הוא לא רוצה, השם יביא מישהו אחר במקומו. יחשוב, אילו הייתי זוכה מאת המקום ברוך הוא, היה נותן לידי על ידי מישהו אחר. מה צריך מתנה של בשר ודם? אני לא צריך, השם היה מוצא לי איזו עבודה חדשה, איזה מקום להתפרנס, הייתי מוכר איזו סחורה. ואם אני נשארתי בעוני ובדוחק, הוא חולה ומיוסר ביסורים, זה בטוח לטובתי, ככה השם גזר. ואין לי שום תלונה. ואז תסתלק ממנו כל שנאה. מה קרה, אתה כבר לא כועס עליו? הגעתי למסקנה שככה השם רצה. אם זה לא הוא, מישהו אחר. זה לא משנה, זה השם החליט. מי שמנהיג את עצמו לומר כך, על כל פגע גם זו לטובה, ומתכוון בליבו ושמח במשפט של הקדוש ברוך הוא, ינצל משנאה ואיבה וקנאה. ידוע שכל אומן שונא את בני אומנותו. לא כל, אבל הרבה. מה זה כל אומן שונא את בני אומנותו? יש תחרות בין זמרים, תחרות בין כל מיני אומנים, תחרות בין ציירים, תחרות בין ספורטאים. כל אדם רוצה להיות הכי טוב בענף שבו הוא נמצא. והכל הבל ורעה רבה, כי יחשוב ששום אדם לא יוכל להרוויח יותר ממה שנגזר עליו הבורא. מה אתה מתחרה איתו, טיפש? מה שמגיע לך יבוא לך איתו בלעדיו, מה אתה עכשיו? הוא לא פקטור פה בכלל. השם החליט בראש השנה כמה תרוויח, אם יהיה לו חנות, לא יהיה לו חנות, זה לא משפיע כלום. כי מה שהוא יוכל לך מהפרנסה יבוא לך ממקום אחר, מה אתה דואג? אמר החכם, הרעה שבמיני השנאה והקשה שבהם. בני אדם ששונאים את אלה שמוכיחים אותם. למה אתה מחלל שבת? אל תטיף לי מוסר. למה אתה גונב? תבדוק את עצמך לפני שאתה מדבר איתי. מי אתה להגיד לי? פנאט, קיצוני, מפחיד. שומעים? אלא מה? מי שבא ומוכיח אותך ואומר לך דברים של טעם מהתורה ומשולחן ערוך ומספרי המוסר, עליו נאמר בעמוס פרק ה' פסוק י', שנאו בשער מוכיח. שנאו את אלה שעמדו ודרשו להם תוכחות. יש שנאה רעה ממנה.
שהוא לא סובל צדיקים. הורג אותו לראות אנשים דתיים, צדיקים, מתפללים. הוא לא יכול לראות את זה. כל פעם שרואה מישהו צדיק, זה הורג אותו. על זה נאמר בתהילים למד ח' פסוק כ"ף א', הסתנוני תחת רודפי טוב. למה שונאים אותי הרשעים? כי אני רץ אחרי הטוב של השם. לא בגלל העיניים שלי, ולא בגלל השיער שלי, ולא בגלל הגובה שלי, ולא בגלל כלום. למה שונאים אותי? כי אני צדיק והם רשעים. ורשעים הם אלרגיים לצדיקים בדרך כלל. הורג אותם. יש רשעים שהם לא ככה. הם אומרים, הלוואי שהייתי כמוך, כבוד הרב. הלוואי שהייתי כמוך, חבר יקר. זו האמת. אני יודע שאתה חי באמת ואני בשקר, אבל אין לי את הכוח. תתפלל עליי. זה רשע לתאבון. הוא נכנע לתאבות שלו, אבל הוא עדיין באידיאולוגיה מבין מה האמת. רוב הרשעים של דורנו הם גם רשעים לתאבון וגם באידיאולוגיה, גם בהשקפה. כופרים בתורה, כופרים באמת, מתירים משקף זכר, מתירים חילולי שבת, מזלזלים באמונה או בתפילה, בעד דברים של עבודה זרה. רואים שכל האידיאולוגיה שלהם מהיסוד היא רקובה. חוץ מזה שיש להם גם בלי סוף תאוות. ועל זה נאמר שלפני ביאת משיח, אחד הסימנים, יראה חטא ימאסו. מי שירא חטא, ירא שמיים, ישר מלכלכים עליו היום באינטרנט, בלי סוף. למה? למה? כי זה הורג אותם. הורג אותם שמי שאומר להם את האמת בפנים. כמה פעמים ראית רשע, אומר כבוד הרב, אני עושה את מה שאתה מתלונן עליו, אבל אני מצדיק אותך. אתה צודק, אני לא בסדר. כמה? אני יכול לספור על יד אחד ב-23 שנה כמה פעמים אמרו לי את זה הרשעים. אחד רשע כתב לי פעם, אתה הורג אותי מפחד, ואני לא יכול להפסיק לשמוע, למרות שזה מציק לי מאוד. למה? כי אני יודע שאתה אומר את האמת. סובל יום יום, רואה, שומע, סובל. ואין לו תלונות, הוא מאשים את עצמו, הוא יודע שהאשמה היא בו, אבל כמה כאלה יש? אני פעם הצמידו לי איזה ילד של איזה ראש ישיבה שירד מן הדרך, התקלקל. אמרו לי, אל תדאג, אתה תציע לו להיות צלם שלך, שיצלם את הדרשות. מתוך כך שהוא יעמוד ויצלם, משלמים לו כסף, הוא ישמע, הוא יחזור בתשובה. היה לי איתו שיחות, בהלוך, בחזור, כמה שעות דיברנו. בסוף הוא אמר לי משפט אחד. הוא אמר לי, תשמע, אני יודע שאני אשם בהכל. זרקו אותי מבית ספר א', אני אשם. זרקו אותי מבית ספר ב', לא הייתי טוב. זרקו אותי מבית ספר ג', גם שם לא הייתי בסדר. אז המצב שאני נמצא בו היום, אני לא מאשים אף אחד, אני אשם בו. אז אני אומר לו, אז למה אתה לא חוזר בתשובה? הוא אומר, עוד לא הגיע הזמן. I want to have fun. אני רוצה ליהנות. כל מיני עבירות, דברים, סמים, זה מה שהוא מחפש כרגע. אבל אמרתי לו, אני יודע שאתה תחזור בתשובה. יש כאלה, לא יודע, אולי כן, אולי לא, אבל לך אני יודע שכן. הוא אומר, איך אתה יודע? תסתכל עליי ככה בחשדנות. אמרתי לו, כי בדרך כלל בחורים בגילך, גיל 16-17, שמדברים איתם, אבא שלי השם, ההורים שלי הרסו לי את החיים, זה הרב הזה זרק אותי, זה הוא הרס אותי, זה ככה. אתה לא ישמת אף אחד. מתחילת השיחה ועד עכשיו, לקחת אחריות מלאה על מעשיך. אז מי שמודה, שומעים? אפילו שעוד לא עזבת את החטא, צריך שני שלבים, מודה ועוזב. אתה עוד לא עזבת, אבל חצי מהתשובה כבר יש לך. מודה זה חצי, ועוזב זה עוד חצי. אז כיוון שאתה כבר ב-50%, עוד קצת אתה כבר תחזור בתשובה. כי אתה מודה. בעיה של רוב הרשעים, שהם לא מודים בכלום. להפך, הם עוד קובלים נגד מי שמוכיח אותם. עובדה שהדרשנים החזקים, הם מקבלים בלי סוף ביקורת. יש כמה דרשנים רציניים היום בארץ, שמדברים מוסר חזק, רק בהם נלחמים. אף פעם לא תראה שנלחמים באחד שהוא עדין ולא מוכיח ולא מדבר על עונשים ולא כלום.
אף אחד לא מתלונן, או שאוהבים אותו, או שהוא משעמם, אחד מהשניים. אף אחד לא יוצא מגדרו להילחם בו. אף אחד לא יוצא מגדרו. הוא לא מזיז לאף אחד. בסדר, נהנה, אתה רוצה לשמוע אותו, תשמע אותו. אתה נהנה ממנו, תשמע, תרחיב אופקים. אין לאף אחד מוטיבציה ללכת לממש למלחמת חורמה נגדו. במי הרשעים נהנים להילחם? חוץ ממני. במי הם נהנים? במי שצועק להם את האמת בפנים. ישר עושים נגדו צחוק בטלוויזיה, באינטרנט, כדי להחליש את כוחו. למה? כי הוא הורג אותם. הם בתוך הלב נשרפים. שהוא אומר להם מה יקרה להם בגיהנום, הם יודעים, כי הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ישר. המצפן שלו הוא ישר, רק התאוות מעוורות כרגע את האדם. זה כמו שהוא לקח איזה סם שגורם לו להזיות או לאיבוד שתונות, אבל במצפון שלו הוא יודע שהדרשן אומר אמת, הוא רואה שהוא קורא את זה מהתורה, הוא יודע שכבר הוכיחו את התורה אלפי פעמים שהיא אמת, הוא יודע שהסוף שלו יהיה ככה, והוא חי בהכחשה. הדרך לחיות בהכחשה היא להכחיש את המוכיח. Denial, living in denial. אם אתה מודה למוכיח, אתה מתחיל לסבול. ברגע שיצא לך מהפה, הוא צודק, אני לא בסדר. מאותה שנייה, אתה מתחיל לסבול שבעתיים. בתוכך, בלי שיגידו לך כלום, אתה סובל. למה אתה מיוסר? כואב לי שהוא אומר את הדברים האלה, עליי הוא מדבר. בדרשות, שדרשנים מדברים, הם אומרים הרבה דברים. אנשים שיושבים בקהל, כל אדם צריך לחשוב, האם עליי הוא מדבר או לא. עכשיו דיבר על עצלות, אני כזה. דיבר על חוסר הכרת הטוב, אני כזה. דיבר על קמצנות, אני כזה. דיבר על חוסר כבוד להשם, אני כזה. דיבר על חילול השם. בן אדם אמיתי, הוא לא מסלף את האמת, הוא אומר, וואלה, הוא צודק, אני במצב לא טוב. לפי הדרשה ששמעתי עכשיו, מצבי גרוע. אחד חברי ילדות שלי, שברוך השם, הוא מאוד מתחזק. הוא מתחזק גם ממני, בעיקר מהרב דניאל זר. ועכשיו הוא שמע איזה קטע קטן של הרב ומאיר אליהו של כמה דקות, שהוא תיאר מה יקרה לרשעים בגיהנום. נתן תיאור, איך אומרים? בפרטי פרטים. בדרך כלל זה נדיר שדרשנים מעיזים עד כדי כך לדבר, שיהיה בריא. שומעים? אז החבר הזה שלי אמר, אחרי ששמעתי את הדרשה שלו, קיבלתי פצצה, איך הוא אמר? קיבלתי פצצה לפנים. פצצה לפנים. והוא אומר, הייתי קצת בירידה, פצצה לפנים. ואחרי זה למחרת הוא הלך לדרשה של הרב דניאל זר, שגם כן קלט עליו טיפה שהוא מזייף. אמר לו, בוא הנה תעמוד לידי, אל תזוז. גם נתן לו איזה כמה דקות שיחת מוטיבציה, איך אומרים? סתירה משמאל, סתירה מימין, יעלה אותו חזרה על המסלול. תראו את הכוח של המוסר. 10 דקות מהרב מאיר אליהו, כמה דקות של הרב דניאל זר, נגיד 20 דקות, הציל לו את הנשמה. עוד שבוע, שבועיים הוא היה ככה מתחיל לרדת, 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 הג'ינס היה חוזר. פתאום הכיפה הייתה מצטמקת, אחר כך היה שם בוטן על הראש, וכבר אין יותר כיפה, כן? שומעים? זה המציאות, רבותיי. כשאתה הולך למכון כושר ואתה מתאמן והשרירים שלך מתנפחים ונעים חזקים, זה רק אשליה זמנית. ברגע שתפסיק שבוע, שבועיים, הכל נהיה סק מים. נהיה יותר גרוע ממה שהיה קודם. ברגע שהתחלת עם זה, אתה כל הזמן חייב להיות כל הזמן באימונים, כדי לשמור את השרירים. הם לא, הם נפחים למים. אותו דבר אמונה, אותו דבר עירת שמיים. זה לא דבר שפעם אחת רכשת אותו והוא נשאר לך לכל החיים. אין כזה דבר. כל יום צריך לרכוש אותו מחדש. אימונים, כל יום. אימונים, אמונה, אמונה, תפילות, תהילים, לימוד תורה, תחנונים להשם, לקחים מכל מיני דברים שקרו לאנשים. אני בעצמי למדתי הרבה מהשונאים שלי איך השם מנהל את העולם. זכיתי ללמוד מהם. למשל, הנבל הזה שירגן את המכתב נגדי, זה זה שתמך בגייז, בהומואים. זה עכשיו, הוא בצרות גדולות, כל העולם חותם נגדו.
זה יוסף דואק. היום חתמו נגדו הבית דין הכי חשוב בעולם. הבית דין של הרב ניסים קרליץ, חתמו שהוא לא ראוי להיקרא רב, הוא רשע ואפיקורס. חייבים לפטר אותו ולזרוק אותו מכל תפקידיו. מכתב חריף. זה שבלונדון, כן. זה שארגן נגדי את המכתב של כל המקולקלים מהאוניברסיטה. אבל אני אספר לכם דבר שרק בשבת התגלה לי, לא ידעתי את זה. כל פעם מגלים דברים חדשים. במכתב הזה, שלושה מתוך אלה שחתמו היו אקטיביים. נלחמו בי בצורה אקטיבית. כל השאר לא יודעים מי אני בכלל. אמרו להם, בוא בבקשה תבוא תחתום, חבר שלו מהאוניברסיטה חתם. הוא לא מכיר אותי באמת. אבל שלושה נלחמו בי מאוד. זה דואק, אחד אפרם גולדברג מבוקה רטון, ואחד בן זקן מלוס אנג'לס. ואני, על מה הם נלחמו? הטענות שלהם נגדי על מה? שאני מדבר מוסר חזק, הם לא מסכימים עם דרך השיטת קירוב, כל מיני דברים, סתם להחליש את הציבור. ג'לסי, קינה, גם זה חלק מהעניין. אבל תשמעו דבר מאוד מעניין מה שקרה פה. האפרם גולדברג הזה, משמיים הכשילו אותו, הזמין מיסיונר נוצרי לבית הכנסת שלו, אנטישמי שונא יהודים, שכתב שהיהודים מוצצי דם וצריך להתפלל בעד הנשמה של היטלר, הזמין אותו לבית הכנסת שלו, כל העולם קם עליו, הוא מחוק גמור, מחקו אותו ברבנות הראשית, הוא לא יכול לעשות יותר גיורים, קידושין, שום דבר. הקריירה שלו גמורה, עד יום מותו הוא גמור. השם מחק אותו, נגמר הסיפור שלו. זה עכשיו דואק שירגן את המכתב, הוא חוטף הכי הרבה מכולם, הוא מוחרם בכל העולם. אפילו הרב שלו, הרב יצחק יוסף, הרב הראשי לישראל, כתב עליו שהוא אפיקורס ולא ראוי להיות רב. אין בושה יותר גדולה מזאת, שאחד שלמדת אצלו בישיבה, חותם עליך מכתב שאתה רשע ואתה לא ראוי ללמד. ויש את השלישי בן זקן. בן זקן הזה, כשנסעתי ללוס אנג'לס, הוא הפך עולמות כדי לבטל לי שם את הדרשות. הרק את עצמו, מסר נפש, ארגן אנשים, אסף, נסע, רץ, כתב מכתבים. דרשה אחת שהייתה צריכה להיות לי, הוא הצליח לבטל. שומעים? יש איזה רב אחד צדיק, הרב לוי, הוא שמע ככה, הוא אמר, אל תדאג, תעשו אצלנו. הכל יצא לטובה בסוף, מקום יותר גדול. אבל תראו מה קרה, זה לא ידעתי. הוא גם כן חתב במכתב. בשבת היה לי אורח מלוס אנג'לס, תלמיד חכם שלומד פה בישיבה עכשיו, התחתן. הוא אומר לי, מה, אתה לא יודע מה קרה לו? אמרתי לו, לא. הוא אומר, בדיוק כמה ימים אחרי שהוא חתם, אחרי המכתב, הוא קיבל שבץ במוח והוא גמור. הוא לא יכול לזוז, הוא משותק. כל השלושה שהיו אקטיביים, השם מחק אותם. מה עם השאר שחתמו? גם זמנם יגיע. אבל עד שיגיע, השם יודע מתי. הם פחות אשמים, כי הם לא יודעים. אמרו להם, בוא תחתום. גם כן, אדם צריך להיות חכם. מה אתה חותם? אתה יודע על מי אתה חותם? מה אתה יודע? אתה יודע מה הנזקים שיצא מזה? להגיד שהשיטה הזאת של ההחזרה בתשובה היא לא טובה. כמובן שהם מדברים עליי, אבל אתה יודע, מסתם גם ידברו על כל מיני דרשנים אחרים שמדברים חזק. בקיצור, אנחנו רואים איך אנחנו מנהל את העולם. בצורה כזאת, נגד כל הסיכויים, זה חשב שהוא המלך של העולם, נותנים לו משכורת של מיליון דולר בחודש, השוטים האלה בלונדון, בשנה, סליחה. משכורת של מיליון דולר משלמים לרשע הזה בלונדון, שיבוא ילמד אותם. מה הוא מלמד בבית הכנסת? אתם יודעים? ספרי כפירה. כל חודש הוא בוחר ספר של אתאיסט אחר, והוא מלמד אתאיזם בבית הכנסת. ככה אמר הרב אלי מנצור, שמעתי במאוזניי. יש לו the book of the month. כל חודש הוא בוחר ספר של איזה אתאיסט שמכחיש את השם ומכחיש את התורה ומלמד את זה בבית הכנסת ביום יום. וראיתי אפילו בעיניים שלי קטע משיעור כזה. יושבים שם כל מיני זקנים והוא מלמד אותם אתאיזם. עכשיו אתה מבין למה אחד כמוני הוא שונא אותו שנאת מוות. אם הוא אוהב אתאיסטים וגייז, איך הוא יכול לאהוב אותי? הרי אני מדבר נגד זה כל דרשה. יכול להיות רב, אבל לא מבין. איזה רב? תשמע, יש רבנים בכנסיות גם. יש רבנים ברפורמים, יש קונסרבטיבים, יש בכנסיות. יש כל מיני סוגים שקוראים לעצמם רבנים. רבנים, עם עין. מובן? זאת אומרת, רבותיי, תשמעו טוב.
על זה דוד המלך כתב, יש שנאה שהיא מצווה. איך יכולה להיות שנאה מצווה, מיכאל? מתי זה מצווה? בואו נראה. כגון אדם רשע שאינו מקבל תוכחה. אתה בא למישהו, אומר לו, אסור לחלל שבת, זה עבירה חמורה, זה עונש גרוע, זה. עזוב אותי, נו, מספיק כבר. הוא לא מקבל תוכחה. שנאמר במשלי ח' י' ג' יראת השם שנאת רע. אתה יודע מה הראיה שאתה ירא שמיים? שאתה שונא את הרע שהרשעים עושים. כשאתה רואה הארץ מלאה במכוניות בשבת, זה הורג אותך, זה סימן שאתה ירא שמיים. כשאתה רואה שני גברים מתחתנים ועומד איזה ליצן רפורמי, רב רפורמי, ועושה להם ברכת כהנים ונותן להם לשבור כוס, שותה כזה, רשע. כשאתה רואה כזה דבר, זה מרתיח לך את הדם, סימן שאתה ירא שמיים. וכתוב מפורש בתהילים קלט, שומעים פסוק כ"א וכ"ב, על אום משנאך השם אשנא. מי ששונא אותך השם, אני שונא אותו, כי אני אוהב אותך. אם לא הייתי אוהב אותך, לא הייתי שונא אותו. בגלל שאני אוהב אותך, אני לא יכול לסבול אותו. כי הוא מדבר נגדך, הוא עושה דברים נגדך, הוא מסלף את התורה שלך, הוא נלחם נגד עבדיך. אם היה משה רבנו קיים בימינו, ומישהו היה הולך להילחם בו, היית יכול לשבת בשקט? נגיד שעכשיו היית יושב באיזו עסקה בתל אביב, ועומד לסגור איזו עסקה יפה, ופתאום אומרים לך איזה מישהו מתקיף את משה רבנו פה למטה. כמו טיל, מהחלון היית קופץ. נכון? אם היו עושים את זה לבבא סאלי, גם כן היית רץ. לרב עובדיה, גם היית רץ. לרב שלך, גם היית רץ. גם לרבנים הצעירים, גם היית רץ. למה? כי אתה אוהב את השם. אין לך כלום עם הרב, מה לך ולא. כואב לך כאב של השם. אז אתה רץ. פנחס, למה הרג את זמרי בן סלו? הרג יהודי שבעל גויה. שיפד את שניהם במקום ליד כולם. אתם יודעים איזה בושה זאת לקחת כידון ולרצוח נשיא רב ראשי? מה זה נשיא? נשיא שבט. מה זה ילד קטן? זה נשיא! נשיא של שבט! עשרות אלפים תחתיו. הוא מלך. הוא כמו מלך. בוא עם כידון, תוקע אותו ומוציא אותו ערום ככה החוצה. ליד כולם. קודם כל צריך אומץ אדיר בשביל כזה דבר. להרוג בן אדם, מה זה קל? אפילו שמגיע לו, זה קל? מה זה קל להוציא מישהו להורג? אבל לא רק להרוג אותו, להתבזות. כי יש הרבה רשעים פה שיכסו עכשיו, כל מיני שמאלנים, כל מיני ליברלים, פנאטי, קיצוני, תתבייש לך. מה אמרו עם למשה אחרי שהקדוש ברוך הוא קבר את קורח ועדתו, שכולם נבלעו באדמה? באו להפגין נגד משה, במקום לשתוק ולמות מבושה ולהתחבא שנה מתחת לאדמה, עשו הפגנה נגד משה, אתם הבאתם עלינו את הצרה הזאת. תראו בשבת בפרשה. מה אתה רואה מפה? עצם זה שכאב להם על קורח, זה מראה שיש גם בעירת שמיים שלהם. מה שכן, היה צריך לכאוב להם שקורח לא זכה לחזור בתשובה, כמו הבנים שלו. הרי שניים מהבנים שלו, בני קורח לא מתו. הרב עובדיה פעם אמר על זה חידוש, שזה שכתוב בתורה, ובני קורח לא מתו, הכוונה בכל דור ודור עדיין יש כמו קורח. זה לא רק אז היה בני קורח, גם היום יש בני קורח, רואים אותם מול עינינו, וגם בדור שעבר היו בני קורח, הכוונה אנשי מחלוקת. אנשים שנלחמים על השם, בהשם ובמשיכו. הוא בנציג שלו, הוא בנציגים שלו. כל מיני יפי נפש. אנשים עם פגם בעירת שמיים, או בכלל שאין להם עירת שמיים, כן? אז הוא אומר ככה, עירת השם שנאת רע. הלא משנאך השם אשנא, ובמתקוממך את קוטט. מי שקם עליך השם, אני הולך לריב איתו. אני לא יושב בבית ושותק. ואוכל את הלב. לא, לא, לא. אני רץ להתקוטט איתו. תכלית שנאה שנאתים. אני שונא את הרשעים, שנאת מוות. מי אלה היפי נפש שיגידו מותר, חייבים לאהוב כל יהודי? מי? הם הולכים נגד התורה. זה לא נכון.
מי שאוהב את השם מצווה לאהוב אותו, מי ששונא את השם אסור לאהוב אותו, אסור לחזק את ידו, אסור לתת לו צדקה, אסור לתת לו מחמאות, אסור להכניף לרשע. כתוב ארבע כתות אינם מקבלות פני שכינה. אחת זה כת חנפנים, אנשים שמתחנפים לרשעים. איזה צדיק אתה, כל הכבוד, נתן $100 צ'ק. מה צדיק? הוא מחלל שבת, הוא חי עם גויה בבית, מה צדיק? הוא נתן צדקה, תגיד לו יש כוח על הצדקה, זהו, מה אתה צריך להתחנף אליו? כל החנפנות המאוסה הזאת, כל הפוליטיקלי קורקט, כל הפוליטיקה העלובה הזאת, יצאה כבר מזמן מהאף. לא רק לקדוש ברוך הוא, לכל אחד שנשארה בו עוד קצת עירת שמיים. איך אפשר לסבול את זה? והוא ממשיך, תכלית שנאה סנאתים, שיא השנאה. לאויבים היו לי. הוא בא אליך, אתאיסט, אומר לך, מה אתה רוצה ממני? באתי להילחם בך. מה עשיתי לך? אני מכיר אותך? לא. גם אני לא מכיר אותך. עכשיו הכרתי מי אתה ובאתי למחות בך ולהילחם בך בכל מחיר. למה? מה יש לך איתי? אני עשיתי לך משהו? לא. עשית להשם. התחלת עם השם, התחלת איתי. זה דוד המלך כותב, אני מתרגם לכם מה כתוב פה. שוב אני אקרא. תכלית שנאה סנאתים. לאויבים היו לי. במתקוממך את קוטט. אני הולך להילחם בהם, אני לא יושב בשקט. שומעים? ככה פנחס קם על זמרי. מה אתה עושה כזה דבר? בועל ארמית פה ליד כולם? עושה צחוק? קם עליו. והשם אמר לו, פנחס השיב את חמתי. בזכות פנחס אתם תישארו בחיים, כולכם הייתם צריכים פה למות. מה אמר לו לפנחס? הנני נותן לו את בריתי שלום. למה? הוציא להורג את זמרי בן סלו, ראש שבט השמעוני. ממתי יהודי שהורג יהודי אחר נותנים לו ברית שלום ופרס, ואני אוהב אותו, והשיב את חמתי, ובזכותו אני כבר לא כועס? כשהוא הרג כזה רשע, הוא מיד נהיה צדיק. מה רואים מכאן? שכל מי שיפה נפש, ומרחם על המחבלים, ועל הרוצחים, ועל השמאלנים שונאי ישראל, כל הבצלם, BDS, כל הרשעים הארורים האלה, שמענים את חיילינו יום ולילה, והולכים לעורר סכסוכים ומלחמות, ומשלמים לילדים פלסטינים, שיזרקו אבנים, ונותנים להם כסף כדי לעורר מהומות, ואחר כך מציגים סרטים שקריים בתקשורת, וחצי ממשלה שיושבים שם, שהם בעצמם אויבי ישראל ושונאי ישראל, ביניהם 14 מחבלים, כל מי שמעורר עליהם אפילו ברמז קו זכות או איזה רחמים או איזה משהו להגיד באדם, אפילו כשהם עושים מעשה טוב יש איסור חמור לא לשבח אותם. אם מחר תלך תראה את אחמד טיבי מח שימו הולך לבקר ילדים יהודים בבית חולים בשביל יחסי ציבור, אסור מילה אחת לשבח אותו. מהתורה אסור להראות את זה בכלל בתקשורת. אסור שאף אחד זה ימצא חן בעיניו. אסור להכניף לרשעים. קראנו את זה באחד השיעורים הקודמים, גם כשהם עושים מעשה טוב. כי אין רשע שלא יעשה פה ושם מעשה טוב. אין כזה דבר, 80 שנה לא יעשה אף מעשה טוב. אפילו על מעשיו הטובים אסור לעורר זכות. ואסור לשבח אותו. שמעתם? זו הדין, זה הדין, זו האמת של התורה. לא כל הסילופים של כל מיני בורים ועמי ארצות שמחפשים יחסי ציבור. נמאס כבר מהם. די, כמה אפשר לשמוע את הליצנות הזאת? ועוד אומר דוד, כל אורח שקר סניתי. לא יכול לסבול את הפוליטיקה וכל השקרים האלה. כשאני נפגש עם מלאכים, מה אני מדבר איתם? פוליטיקה? מלחמות, סוסים, מכוניות? מה אני מדבר איתם? רק דברי תורה. דוד המלך אומר, אני לא אתבייש מהם. רק דברי... יגידו, איזה, בואי נה, אנחנו באנו פה לפגישה של מלאכים, מה אתה עכשיו נותן לנו דרשות? לא, אתם לא מעניינים אותי. אני אגיד את האמת של השם. לא רוצים, צלקו אותי, מה אתם רוצים? לא עושה לכם חשבון בכלל. וזה כלל גדול, שישנה אדם כל דבר שקר. אם אתה לא שונא ומואס בשקר, אתה לא צדיק.
חסר לך באמונה וביראת שמיים המון. כי אני ראיתי, זכיתי כמה צדיקים להכיר בחיי, אמיתיים. אין דבר שהם שונאים ומתחלחלים ממנו יותר מאנשים מזויפים, משקר, מרמאויות. אני השבוע, לפני בערך כמה ימים, התקשרתי לרב פרג'ון. מישהו שאל אותי כזו שאלה, עורך דין יהודי דתי, חזר בתשובה. אומר לי, הוא גם עורך דין, והוא בעצמו יש לו שותף שהם עושים נדלן. אומר לי, באו לי שני גויים, שאני אצג אותם בקניית בית. נתנו לי את הפרטים. בינתיים הם הסתכסכו עם המוכרת. הם לא אהבו את החוזה, היא לא אהבה את החוזה, התחילו להריף ביניהם. נראה שהעסקה עלתה על סרטון. אולי זה הולך להתבטל. האם מותר לי לשלוח את השותף שלי שיקנה את הבית? יגיד לאישה, אני אקנה ממך את הבית, עזבי אותם. אז אני אמרתי לו ישר, ודאי שמבחינה אתית, זה אסור לעשות כזה דבר. אנשים באים אליך, בוטחים בך שאתה עורך דין, אחרי שהם קצת, יש להם קצת מרימי, אמר, אולי המריבות האלה הם יסתדרו עוד שבוע. עכשיו אתה הולך, תקנה את הבית? מבחינה אתית, ודאי שזה לא מעשה טוב. הוא שואל אותי, אבל מבחינה הלכתית, מדובר כאן בגויים, וגם השותף שלי גוי. אם השותף הגוי שלי ילך על דעת עצמו, ויציע לגויה הזאת שמוכר את הבית, לקנות מנה בעוד קצת כסף את הבית, על סמך שני הגויים האלה, שבינתיים רבים איתה. האם עברתי אני היהודי, שאני אהנה מזה, האם עברתי על איזה הלכה? התקשרתי לרב פרג'ון, אז הוא אמר לי ככה, אומר לי, כשרב עונה לתלמיד, למישהו ששואל שאלה, אתה צריך לדעת שלתשובה הזאת יש משקל הרת גורל. מה פירוש? נגיד שהיה מותר את זה בתורה, נגיד. ואתה תגיד לו, כן, אפשר לעשות כזה דבר. בתת מודע שלו, כל הדת תצטייר לו כבלוף. תראה, הרב הזה מדריך אותי איך לתחמן. גם כשמותר, לפעמים בהלכות יש כל מיני דברים שאתה יכול ללכת מסביב. אז הוא אומר, גם במקומות שמותר אפילו מבחינת הדין, אף פעם אל תתיר. כל דבר שמבחינה אתית הוא לא מוסרי, אסור. זהו זה. חילול השם, אין ברכה בכזה כסף. אפילו שיבוא רב אחר ויחלוק ויגיד, אין איסור, זה לא כתוב שאסור. מותר לאדם אחר ללכת ולהציע עוד כסף. אתה בוגד באמון שאנשים נתנו בך. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. אף פעם לא יצא לך רווח מדבר שהוא לא מוסרי ולא אתי. גם אם זה לא כתוב במפורש שאסור בתורה. אין. אותו דבר, אם אתה עכשיו הולך מוציא יהודי מהבית שלו שהוא לא משלם את המשכנתא לבנק, ואתה הולך ולוחץ על הבנק שימכרו לך את הבית, וקנית את הבית, הוא לא משלם, זה לא אני אשמתי שהוא לא משלם. והוציאו אותו בכוח ונתנו לך את הבית. לא עברת שום איסור מהתורה, מה עברתי? הוא לא משלם, הוא צריך לצאת מהבית, מה זה פה? עצם זה שאתה נהנה מסבל של בן אדם אחר, כבר אין בזה ברכה. אתה יכול בעוד 20 שנה רק להבין את זה. זה הרבה צריכים להכניס להם בראש, כולל אני, כולל כל אדם. אי אפשר להסתכר ולהרוויח מזה שקוברים מישהו אחר. מזה שפוגעים לו ברגשות, מצערים אותו, עושים לו דבר שלא היינו רוצים שיעשו לנו. כל מן דסנה עליך, אל תעשה לחברך. וגם אם זה גויים שהם לא חבריך, והם לא אחיך, והם לא רעיך, בכל זאת יש כאן חילול השם. וגם אם אין סיכוי שזה יתגלה, הם לא יכולים לקשר בין השותף שלו הגוי אליו. זה מישהו אחר. הקדוש ברוך הוא יודע את האמת. רבותיי, לא כל דבר צריך להיות כתוב בתורה שאסור. מספיק שכתוב לך מדבר שקר תרחק, ואתה צריך למאוס בשקר, איך אתה בכלל שוקל לבגוד באמון שמישהו נתן בך. חבר שלך גילה לך סוד, איך אתה מסוגל לגלות את זה לעוד אדם? איך? מישהו ביקש ממך לא להגיד, אפילו לפתוח את הדואר של החבר שלך זה איסור חמור.
לקחת טלפון של מישהו לחטט לו בהודעות, זה איסור חמור מאוד. יש על זה חרם קדמונים, מי שמסתכל בדואר של אחרים. חרם, בנידוי שמו אותו. זה נוגע גם לימינו, מה זה דואר, מה זה אימייל. זה לא אותו דבר? פעם היו כותבים מכתב, היום כותבים אימייל. אותו דבר. וממש לפני שאני מסיים, הכלל הגדול הוא שישנא אדם כל דבר של שקר, וכל מה שיוסיף שנאה לדרכי השקר יוסיף אהבה לתורה. כמה שתהיה יותר אלרגי לשקר ולשקרנים, ככה תתגבר בך אהבת התורה. יש הרבה אנשים שואלים אותי, כבוד הרב, אני לא מתחבר לתורה, קשה לי, זה מעניין וזה, אבל לא יודע, לא הולך לי. מה התשובה העיקרית? כי אתה גם מחובר חזק לשקר. בבגדים שלך, בלבוש שלך, בעמדת פנים שלך, במשחק היומיומי שלך, בחברים השקרנים שלך, בקום עולם הבלו והשקר והרמאויות והזיופים והפוליטיקלי קורקט. מה זה פוליטיקלי קורקט? מה זה? רמאות אחת גדולה, מה זה? הכל שקרים. מצאו מילה יפה לשקרן מדופלם. אחד שמדבר, בא לישראל, יש לכם את הזכות לחיות פה, זה ארץ אבותיכם, זכותכם להגן על עצמכם מהטרור. נוסע 5 דקות לרמאללה, כואב לי על העוול שהישראלים עושים לכם, וזה, ואתם פה הייתם תמיד, ונוחל. לפני 5 דקות אמרת הפוך, איך אתה מסוגל? תוך רבע שעה להחליף שיחה לאלה ושיחה לאלה. אל תדבר בכלל, שומע אתה מדבר שקרים. שומעים? יש כאלה גם בדת, מה חסר כאלה? שמשפחים את הרשעים בגלל שרוצים מהם איזה צ'ק? חסר כאלה, רוצים רייטינג. רייטינג. למה הדווק הזה עשה הדרשה כדי למצוא חן בעיני כל הסוטים? בשביל מה? מה בער לו? שתוק! אתה לא רוצה לגנות משכבי זכר. אתה לא רוצה לגנות מחללי שבת. אתה לא רוצה לגנות כל מיני אפיקורסים ורשעים. אני מבין, בסדר. מה אתה עושה דרשה לשבח אותם? יוצא מגדרך, וואו, גדלתי בווסט הוליווד עם כל הגאים. מה אתה מתלהם? מה אתה כל כך מתלהם? מה אתה משבח? למה? כי הוא יודע ש20% מהציבור הם ככה. הוא רוצה אותם כמצביעים בשבילו. זה מגדיל לו את הכמות בפייסבוק, זה מגדיל לו את הרייטינג. בשנה הבאה שהוא יבוא לחדש את החוזה, הוא יבקש יותר כסף, יראה להם, בואו תראו כמה פלואורס יש לי, תראו כמה עוקבים יש אחריי. הוא לא אומר להם שזוהמה וחלאות המין האנושי הם התומכים שלו. זה הוא לא אומר. עדיף שיהיה לך 10 צדיקים תומכים מאשר 10 מיליון רשעים. זה על בשרי למדתי. היום, פעם, חיפשתי אותם. מודה, איך אומרים? את חטאי אני מזכיר. הייתי צעיר יותר, מתלהב יותר. היום אני כבר שועל שכבר מזכין. כבר ראיתי היום מה זה אמת, מה זה שקר, בכל ההיבטים שלו. היום רק בן אדם שם תגובה הכי קטנה שיש נגד הדת, או נגד איזה רב, או נגד איזה משהו שכתוב בהלכה, מיד אני מוחק אותו, סוגר אותו, מעיף אותו מהדף. בכלל לא נכנס איתו בדיבורים בכלל, לא אכפת לי שירד הדף 10%. עדיף לי 10% של צדיקים שמחפשים באמת האמת ומתחזקים מהדרשות, מאשר פי 100 וכולם רשעים ליצנים שממשיכים במעללים שלהם. זה בושה גדולה לדרשן, שיש לו כמות אדירה של מאזינים, והם לא משתנים והם לא חוזרים בתשובה. אז אוי לבושה ואוי לחלימה. עדיף שלא יהיה לו את העוקבים האלה, שיהיה לו צחוג מצומצם וכולם יתחזקו, הם והילדים שלהם, ולאט לאט זה יגדל, קצת קצת, כי אין הרבה צדיקים לצערנו, אין מה לעשות. זה יגדל לאט לאט, מאשר מיליונים יהיה לו, וכולם רשעים וחוגגים ועושים הכל נגד השם. אתה הלידר שלהם? הרי יום אחד אתה תעמוד מול השם, ואתה תגיד לו, כל דרשה שלי שמעו אותי 100,000 איש. והשם יגיד לך, בוא נראה מתוך 100,000 איש האלה, אם אחד מהם פעם שימח אותי. חללי שבת, גאים, גנבים, נואפים, בחורות לא צנועות. מה יצא מכל זה? בסדר, דיברת. מה יצא מכל זה? פעם אחת לא זיזדת אותם להתחרט על מעשיהם, כלום. מה אתה משוויץ אליי? מה אתה משוויץ? אחד אמר לי על דווק, יש לו אבל אנשים, followers.
אמרתי לו, גם לערפאת יש פלוורס. אז מה זה אומר, מה? יש לו לאובמה לא היה פלוורס? בחרו בו 75% מהיהודים, ובבחירות השניות 69%. כמה ערב רב יש בתוכנו, אז מה זה אומר? שהוא צדיק? מה זה אומר? רבותיי, נסכם, שקר סניתי ואתעבה. אני לא יכול לסבול שקר. ככה אומר דוד המלך. הלוואי שזה יתקיים בנו, הפסוקים האלה. תורתך אהבתי. איך יודעים ששקר ותורה הם קשורים זה בזה? שהשקר אצלך עולה, החיים שלך הם בשקר, ואתה מתחבר עם שקרנים ופוליטיקאים וכל מיני נוכלים, מיד רמת התורה והיראת שמיים שלך יורדת. ושאתה מואס בשקר ומתרחק מנוכלים ובורח מפוליטיקאים. שומעים? מיד רמת האהבה שלך והקישור שלך לתורה מיד משתפרת. אי אפשר להתחבר בטוב וברע באותו זמן. אם אתה מתחבר פה, שם אתה נחלש. אתה מתחבר פה, פה אתה נחלש. אם הגוף שלך עכשיו נחלש, הנשמה מתחזקת. אם הנשמה נחלשת, הגוף מתחזק. כשהייתי בארץ בפעם האחרונה, אמר לי איזה צדיק אחד, אני רוצה לקחת אותך לאיזה ניחום אבלים. אומר לי, כדאי לך לבוא לשם. מה? זה ישתלם לך בעתיד, זה איש חשוב, טוב. האמת, התלבטתי. אמרתי, מה יצא לי מזה? וזה, אני כל כך בורח מהפוליטיקה וזה. מצד שני, הוא נתן לי את כל הסיבות שבעולם, למה כן כדאי וזה. משמיים השם הציל אותי. הוא ראה שנפשי לא שלמה בדבר. עברו כמה ימים וכולי, איך אומרים? אם רק הייתי הולך לשם, אולי זה היה הסוף שלי. הכל שם, נהיה בלגן אחרי זה וזה. ממש השם הציל אותי. אבל אני חושב, לעניות דעתי, שהסיבה שהשם הציל אותי, בגלל שאני, הוא יודע שאני לא סובל את זה. פשוט לא סובל את כל הבלוף הזאת, כל העמדת פנים הזאת. אמרתי לעצמי, היצר הרע שלי אמר, מה מזיק לבוא ולהגיד, מן השמיים תנוחמו. נכנס שתי דקות. אומר, כמו שאתה בא לחתונה, אומר, מזל טוב והולך. זה לא אומר שאתה תומך בחתן, כן? נכון? שאם עוד 5 שנים מתגלה עליו משהו, מה זה אומר שאני פלוור שלו? בכל זאת, זה, הרשעים ישר יעשו מזה חגיגה. יעשו מזה חגיגה. פעם ראיתי על איזה גדול הדור שרצו להביא איזה ראש ממשלה לדבר. איפה שהוא אמר, בשום פנים ואופן לא להביא אותו. שום פנים ואופן לא לתת לו לדבר. אמרו, זה ראש הממשלה, בכל זאת, זה כמו מלכות. אומר, איזה דוגמה ניתן פה לילדים, שאנחנו מכבדים כזה רשע, מחלל שבת, אוכל שרצים? פוליטיקאי שקרן, כל החיים שלו זה שקר? איזה דוגמה ניתן פה לילדים בתלמוד תורה? שומעים? לא הסכים בשום פנים ואופן להביא אותו. אבל ברור לכם שאם הוא היה בא, היה תקציבים, והיה קשרים איתו, והיה יושב איתו אחד על אחד בחדר, לוחצים ידיים, מצטלמים, תעזור לנו פה, נעזור לך שם. נכון? ברור לכם. מה, אותו חכם לא ידע? ידע, בטח שידע. אבל הוא אוהב את השם יותר מהשקר. ומה יצא לי מזה. וממש משפט אחרון אומר דוד, תורתך, שימו לב, זה משפט אחד. שקר סניתי ואתה אהבה, תורתך אהבתי. למה אני אוהב את התורה שלך? בזכות שאני שונא שקר. זכרו, זה הולך בפסוק אחד. זה לא מקרה ששני הנושאים האלה הם בפסוק אחד. זה מלמד שיש קשר חזק והדוק ביניהם. ככל שתמאס בשקר יותר, ככה תתאהב יותר בתורה. ככל שתתאהב יותר בשקר ובקיצורי דרך ובשמור לי ושמור לך, יד רוחצת יד וכו'. הרמה שלך בקשר שלך עם התורה ועם השם, היא תרד עד שבעצמך תהיה רשע. ועל זה נאמר, האמת והשלום אהבו. שומעים? שלום זה הקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה אוהב אמת, אתה אוהב השם. שמעתם? ברגע שאתה שונא אמת, אתה שונא את השם. אתה אוהב שקר, אתה שונא את השם. אתה אוהב שקר, אתה שונא את השם. אתה שונא שקר, אתה אוהב את השם. אתה אוהב את הרשעים, אתה שונא את השם. אתה שונא רשעים, אתה אוהב את השם.
מי שיורק על אבא שלך ואתה נותן לו מחמאות, סימן שאתה שונא את אבא שלך. אחד כזה אתה לא יכול לאהוב. למה אתה שונא אותו? הוא מרביץ לאבא שלי, יורק עליו, כפוי טובה אליו, מבזה אותו. מובן. אין לי אליך שום תלונות. גם התורה אמרה שבן לא יעיד על אביו. לא יומתו אבות על בנים ולא יומתו בנים על בנות, על אבות. אפילו החוק פה באמריקה, אישה לא מעידה על בעלה. אפילו הגויים הבינו את זה. שאם באים FBI והאישה בשנייה יכולים להוציא מנה את כל הסודות על בעלה וישיגו את כל מה שהם רוצים. 40 שנה מאסר, ייקחו להם את הכל. לא, עדות של אישה נגד בעלה היא לא קבילה בבית משפט. והיום מקרים שבן אדם היה חי עם אישה בלי נישואים, ואיך שעלו עליהם ה-FBI ועמדו כבר להביא אותה לחקירה, מיד רצו להתחתן, כדי שלא יוכלו לחקור אותה. אני לא יודע, אולי היום שינו את החוקים, ככה היה החוקים פה פעם. יכול להיות שהיום כבר שינו את זה, אני לא יודע, אל תתפסו אותי במילה. אבל היה פה חוק כזה, אישה לא יכולה להעיד על בעלה. שומעים? תבדקו אם זה עדיין קיים. למה? יש גבול לכל דבר. אי אפשר לעשות כזה דבר, לא כמו בארץ, עשו לך מלשינון, כדי שאחד ירצח את השני, ילשין על השני למס הכנסה, ייתנו לו 10% עמלה. אחים מלשינים על אחים, שותפים מלשינים, חברים, מה לא? נורא והיום, אנשים מלשינים, בן אדם הציל אותך, עזר לך, גידל אותך, לימד אותך הכל, אתה עכשיו יודע על הפסודות, אתה צריך כסף. כאשר למס הכנסה מוכר את הבוס שלו, מה עם הכרת הטוב, מה עם אסור למסור לרשויות, מה עם כל זה דין מוסר, ייתנו לו כמה אלפי שקלים, נו, מה, בשביל זה אתה מאבד את העולם הבא שלך, טיפש. אנשים ללא עירת שמיים, ללא שכל, ללא הבנה, ללא ידע, בורים ועמי ארצות, בשביל חופן דולרים הם מאבדים את עולם הנצח וישבו אלפי שנה בגיהנום. לא כואב הלב, תגידו לי אתם. מלשינון, איזה בושה, איזה ממשלה, איזה רעיונות של סדום. עצת אחיתופל, מי חשב על הרעיון הראשי הזה? שסכסך בין עם ישראל, לא מספיק, גם יש שנאת חינם וגזענות ופירוד ותרבות הדיבור, פשטה כבר את הרגל וכולם מבזים את כולם וכולם משקרים על כולם וכולם רוצחים את כולם. לא מספיק חורבן בכל הארץ. אנשים דואגים על איראן, יש הרבה מה לדאוג. היום איראן ירתה טילים על סוריה, כמה מהטילים פגעו מרחק של מאות קילומטרים. בין איראן לסוריה, זה כמו תגיד בין אילת לחרמון. טילים באו, נחתו בדיוק במטרה. אז איזה שוטה אחד מהממשלה אמר, או מהצבא, לא כל הטילים פגעו. טיפש. אם עכשיו שני מתאגרפים ירביצו אחד לשני ואחד מת. לפני שהוא מת, שואלים אותו, מה יש לך לומר על הקרב? מתוך 100 אגרופים רק 40 פגעו. 40 פגעו, אבל אתה מת. איזה מין נחמה. לא כל הטילים פגעו, אבל מי שבאמת יש לו שכל, הוא לא ישן בלילה. אם אני הייתי ביבי, שבועיים לא הייתי ישן, מרוב דאגות. אני אומר לכם את האמת. איראן כבר אמרו, הנה לכם לישראל דוגמה למה אנחנו מסוגלים לעשות. אנחנו יכולים להשמיד את תל אביב בחמש דקות. 10 לחיצות, 20, 50 לחיצות. חסר להם סקאדים? חסר להם נשק כימי? חסר, מי יודע אם אין להם אטום? בעיה להביא מפקיסטן אטום? בשביל כמה עשרות מיליוני דולרים, הרי יש להם הרבה כסף. יקנו פצצת אטום מפקיסטן, ירכיבו את זה על טיל. בעיה בשבילם, יש פצצות אטום קטנות, בדיוק לגודל של תל אביב. בעיה בשבילם, אם הם רוצים מבחינה טכנית, הרגע הם יכולים להשמיד את תל אביב. זה היום הבנו, עד היום הכל היה דיבורים. הם אומרים והישראלים מכחישים. היום הם יראו לך, אנחנו יושבים באיראן, לוחצים על כפתורים עם לוויינים, הכל, הטיל נופל בדיוק ברחוב שרצינו. שמידו שם איזה, כל מי שהם רצו להשמיד. זאת אומרת, אנחנו יכולים לכוון אותו למגדל עזריאלי, אם נרצה. אתה יודע מה יקרה בארץ? תל אביב, מעל מיליון איש יש שם. אם הם יראו 100 טילים על תל אביב, מה יקרה? ייקח 700 שנה לשקם את המקום. מי יודע כמה הרוגים יהיה, מי... כל הבורסות התמוטטו, אנשים יארגו אחד את השני ברחובות. ואז מה אם צהל יגיב? נגיד שצהל יגיב, יזרוק עליהם אטום, יוריד 30 מיליון איראנים, נו, מה זה עזר לנו? הרי הם לא פועלים בשכל אלה. אתה רואה שהם עושים דברים
שאפילו הם סובלים מזה. סנקציות הם סבלו, רעב באיראן, אנשים שם אין להם מה לאכול, עד שבא אובמה, המושיע, שעזר להם ושחרר להם 150 מיליארד דולר, השוטה הזה. אבל אתה ראית כמה הם מוכנים לסבול בשביל המטרה, והם אמרו היום מפורש, האויב העיקרי זה ישראל. במיוחד עכשיו שישראל וסעודיה עשו ביניהם הסכמים. עוד יותר הם שונאים את ישראל עכשיו, כי סעודיה זה האויב הגדול שלהם. שומעים? בקיצור, רבותיי, כל רגע עכשיו שאנחנו חיים זה בגדר נס. זה כמו אקדח שמכוון עליך על ידי טרוריסט מאיסיס, מדאש. ככה, מכוון עליך מקלה האוזי. כל דקה שאתה הולך ועוד הוא לא ירה עליך, זה נס או לא נס? מכוונים עלינו טילים מאיראן לכל פינה בארץ, וכבר הם מראים לך שהם יכולים לכוון אותו בדיוק לבניין שהם רוצים. כל עוד הם לא עשו את זה, זה נס או לא נס? עד מתי הנס הזה יישאר, זו השאלה. אבל אני אומר, יש בעיות יותר חמורות מאיראן. תרבות הדיבור, שנאה הנוראית, הגזענות, השחיתות בשלטון, כל רקוב. המדינה גמורה כבר. אין מדינה בכלל. כולם גונבים מכולם, תקציבים, רמון, שוחד. תראו מה הולך פה. דתיים, חילונים, חרדים, כבר אין כבר הבדל כמעט. ראו זה. אין כבר, הכל רקוב מהיסוד. אתם יודעים מה זה? זה כמו נמק, נמק שהתחיל באיבר אחד בגוף וכבר התפשט לכל הגוף. אז כמה זמן נוכל לשרוד? כמה זמן? כמה זמן כולם יגנבו מכולם וילחלכו על כולם? אני בכלל לא מבין איך עדיין אין חוק בארץ שאסור להשאיר תגובות סטנה באינטרנט. זה מחליש את החוסן של העם. העם נחלש. אם כולם שונאים את כולם בשעת מלחמה, אף אחד לא ירוץ למסור נפש. אתה לא מבין? אם אתה הגעת למצב שאתה שונא 80% מהתושבים בעם שלך, ועכשיו יש התקפה עליהם, אתה יש לך מוטיבציה ללכת לסכן את חייך בשבילם? הם לא מבינים את זה. הם דואגים לזה ומביאים מטוסים. טיפש מטופש. אתה חייב להציל את הדור הזה שגודל בארץ, למה לא? בקצב הזה לא יישאר בכלל כלום בארץ. זה מה שנאמר בפרשה, הארץ אוכלת יושביה. עלינו זה נאמר, על המצב הזה היום. אני כבר לא מדבר על יהדות ארצות הברית, תראה מה נהיה פה. 80% מהאמריקאים מצהירים שישראל לא מעניינת אותם בכלל. לא יזילו דמעה אם ימחקו את ישראל. דמעה הם לא יזילו. העיקר יש להם בניינים במנהטן. זה סנאטור, זה עורך דין, זה דוקטור, לא מזיז לו בכלל. לא סתם נישואי התערובת כבר מגיעים ל-80% פה כמעט. שאלו אותם, ראיתם עשה, איך קוראים לו, יואב לימור מהטלוויזיה. השמאלני הזה שם, בערוץ 2 או 10, לא יודע איזה ערוץ הוא. עשה תוכנית פה, ראיתי קטע מזה. עשה פה תוכנית, הלכו ראינו את כל האמריקאים. אף אחד לא אכפת לו להתחתן עם גויים. והם אומרים, אין לי שום עניין בדת ואין לי שום עניין בישראל. לא ישראל מעניינת אותי, ולא היהדות מעניינת אותי. הבנתם? ודואגים על איראן. ובלי איראן המצב הוא טוב? הבנתם, רבותיי? מהיום והלאה לא להיות שוטה. אסור לדון כל אדם לכף זכות. רק מי שיש לו חזקת כשר. הוא ידוע כשומר שבת, וראו אותו מחלל שבת, אתה חייב להגן עליו. זה בטוח פיקוח נפש. אם הוא ידוע כמחלל שבת ודיברו עליו, אתה צריך להגיד נכון, הוא מחלל שבת. מה פתאום פיקוח נפש? הוא כל שבת מחלל. מה, אני שותה? כל שבת הוא מחלל. מה פתאום לדון אותו לכף זכות? מי שידוע כגנב גדול, מה פתאום לדון אותו לכף זכות? מי שידוע כצדיק וראית שעשה משהו לא בסדר, אתה חייב לדון אותו לכף זכות. חייב. אם לא תענש. גם אם צדקת, גם אם הצדיק טעה ועשה עבירה, ולא דנת אותו לכף זכות, ובסוף בשמיים התברר שצדקת. מה שאמרת נכון, הוא באמת עשה עבירה. תקבל על זה עונש חמור מאוד. כי היית חייב לדון אותו לכף זכות. כי הייתה לו חזקת כשר עד אותו רגע. אסור לך היה לחשוד בו. לחשוד, ולא, קל וחומר לא לדבר. אנשים לא יודעים הלכות, הלכות פשוטות לא יודעים. דרשנים מעוותים לעם את המוח, אומרים להם דברים לא נכונים. He's a Jew. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, בלבולי מוח. מה כתוב בהמשך של המשנה? כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא שנאמר, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו הארץ.
נצר מטעי, מעשי ידיי להתפאר, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, ויש שם רשימה ארוכה. את זה הם לא מלמדים אותם דרשנים. אפיקורסים, מינים, כופרים בתורה, עושים עבירה ביד רמה בפרסיה, האומר משה בדאי. אפיקורסים, כמעט כל בן אדם מוגדר בארץ היום כאפיקורס. כל אלה שמבזים רבנים, כל אלה שעושים את כל הדברים האלה באינטרנט, כל מחטיאי הרבים, עושה עבירה ולא מתבייש, כל מיני הגדרות, מה זה אפיקורס, מה זה מינים, מה זה מוסרים. כמה מלשינים יש בארץ, מלשינים למס הכנסה, מלשינים למשטרה, מלשינים לאויב שלו, בלי סוף מלשינים, כתוב למינים ולמלשינים אין תקווה. מוסר לא מצטרף למניין, אין לו חלק לעולם הבא. אחד כזה הוא יותר גרוע מהאפיקורס אפילו. אז מה עכשיו, יש לו חלק לעולם הבא? הרי במשנה כתוב לך שאין לו, אז מה אתה אומר לכל ישראל יש חלק לעולם הבא? למה אתה מרמה את הציבור שהם יחשבו שהם הולכים לעולם הבא ובסוף הם יקבלו פצצה לפנים ואחר כך כבר יהיה מאוחר מדי בשבילם? תגיד להם את האמת ושיסנו אותך, מה אכפת לך? מה זה פה, הצבעה לכנסת? מה אכפת לך? אני לא מבין, מה אתה עובד של כסף? של מה אתה דורש? מי שדורש ובדעתו לסלף את האמת של התורה, עדיף לו לשתוק כל החיים שלו, לא להוציא מילה מהפה. ועל זה נאמר, ולרשע אמר השם, מה לך לספר חוקיי? מי מינה אותך להגיד את החוקים שלי כשאתה רשע בעצמך ומסלף את הכל? וגם תהיה נאה דורש ונאה מקיים. כשאתה בא לדרוש, תדאג לתקן את עצמך קודם בדבר הזה. תעשה תשובה, כי אף אחד לא מושלם. גם דרשנים עושים עבירות, כן? אבל לפני שאתה דורש לפחות, תגיד, חטאתי, אביתי, פשעתי במנחה, לפני הדרשה, בקש מחילה, אני רוצה לחזור בתשובה על עבירה פלונית. עכשיו אני יכול לדרוש, חזרתי בתשובה. עוד שבוע, עוד פעם טיפול. טוב, לפחות בזמן הדרשה היית בעל תשובה. ככה זה עובד, אנשים לא מבינים. אתה לא יכול לבוא לדרוש על משהו מסוים שלפני שעה בעצמך עשית את זה. אתה אומר לאדם, טול קיסם מבין שיניך, אומר לך, טול קורה מבין עיניך. במילים אחרות, אתה מאיר לו על קיסם, הוא מאיר לך על קיר, קיר עץ, קורת עץ. במילים אחרות, איך נתת לו פתחון פה עליך? אתה מדבר איתו על קיסם, הוא ענה לך בקורה שלמה. זאת אומרת, אתה לא יותר טוב ממנו, הנה הוא מצא לך מה להגיד. אתה מדבר על גאווה, תדאג שאתה לא תהיה גאוותן. אתה מדבר על ענווה, תגיד, אני לא דורש לכם, אני רק לומד איתכם ביחד. יש הרבה דרשנים, הם אומרים, אני לא אומר מוסר לכם, אני אומר מוסר לעצמי. מי שרוצה לשמוע, ילמד ממה שאני מלמד את עצמי. במילים אחרות, זה תעודת ביטוח. ביום הדין, השם יגיד לו, מי מינה אותך לדבר על ענווה? הרי אתה לא ענו. פוגעים בך, אתה מקפיד, זה, אתה לא ענב. מה תוכל להגיד? ודאי שאני לא ענב. אני מכיר בעצמי, אני יודע שלא. אז איך אתה מדבר על ענבה? אני לא מדבר להם, אני מדבר לעצמי. ואמרתי להם, אדרבה, אם אני כבר קורא לעצמי, גם אתם תשמעו. לא שאני בא להטיף לכם מוסר. רבותיי, שימו לב, זה חיים ומוות ביד הלשון. וכל שכן ביד הפעולות, פעולה אחת יכולה להחריב עולמות. יהי רצון שנזכה לעשות תשובה אמיתית ולהתחזק. אנחנו נמשיך בעזרת השם ביום שני הבא. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.